עכשיו נמשיך בסיפור שהתחלנו, מעשה מעבדת בת מלך, ונזכיר בקצרה, נסכם בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר. בת מלך מרמזת על השכינה, אבל גם היא מרמזת על נשמות ישראל, כי השכינה היא נקראת השורש שלנו, וכל מה שיש בשכינה יש בנו, וכל מה שיש בנו יש בשכינה. או בדרך הלימוד יש דרך ללמוד מה ששייך לנו ללמוד, שזה נקרא מלמעלה למטה. זאת אומרת, צדיקים, נביאים, תנאים, מקובלים גדולים כמו רבי נוערי וכן הלאה, גילו לנו מצבים שונים על השכינה. זאת אומרת, עכשיו באמת מה שהם גילו לנו שכינה, מה לנו ולזה? זה כל כך גבוה, כל כך רוחני, מה אנחנו יכולים להבין בזה? על הכותב הבני שכר, שעיקר הלימוד, מה שהצדיקים והמקובלים גילו לנו, זה ללמוד מלמעלה למטה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להבין הרבה דברים שקורים לנו על פי מה שקורה למעלה. זה נקרא בבחינת, זה דרך לימוד שנקרא בבחינת האור הישר, שלומדים מלמעלה למטה, זאת אומרת, בדרך הזאת. אבל יש גם דרך הפוכה. ממה שקורה לנו, אנחנו יכולים ללמוד על מצבי השכינה. כמו שרבנו אמר, שבספירת האור, העומר, כולם, כל יום בעומר זה איזה בחינת תיקון אחר, וכל העולם מדברים מהתיקון של אותו יום. עכשיו, הם לא יודעים מה, לא שהם מכוונים לזה. זה מתלבש בתוך הדיבורים. הצדיקים הגדולים יודעים ללמוד גם את מצבי השכינה מלמטה למעלה. יש שיחה של רבנו, שרבנו אמר, משיחות הנשים תדע את מצב השכינה. כי הנשים קרובות למציאות השכינה, אם נדע להקשיב טוב, הם הרבה פעמים לא דווקא מדברות מעצמם, לפעמים מדברות מאחד מהשכינה. הן מרגישות מה שקורה בשכינה. כשהשכינה בצער, אז ישר אנשים בצער. אז הבעלים צריכים פשוט ללמוד סבלנות. זה, להבין שזה לא היא בצער, זאת היא בצער, אבל למה היא בצער? זה אפילו מתלוננת על... שהניקל של הגלגלים לא מספיק חדש, להבין שזה לא זה, זה לא הנקודה הזאת. אז צריך לעתיד לבוא גם להבין מה זה היה הניקל של הגלגלים, למה דווקא היא הקפידה דווקא על הנקודה הזאת, היא יודע מה זה הגלגלים למעלה. יכול להיות עולם הגלגלים, עולם המקיפים, אנחנו לא יודעים, זה דברים שאנחנו לא יודעים. אבל יש את הבחינה הזאת. לכן, כשרבנו מספר פה על הבת מלך, הוא מספר על מצבי השכינה באמת. הבת מלך זה מצבי השכינה, אנחנו יכולים ללמוד מלמעלה אלינו, על המצב שלנו. השכינה זה בעצם אור הנשמה שלנו, האור הפנימי של הנשמה שלנו. כשהמלך גזר על הבת מלך שהיא תלך לאיבוד, זה בעצם גרם, הוליד ויצר מציאות שיש בחינה של אבדות אצלנו. יש אבדה למעלה, יש גם אבדה למטה. מהי האבדה? מה זה האבדה? הלכה למעשה, אצלנו, מה זה נקרא האבדה למטה? מה הלך לי איבוד? שבת מלך הלכה לאיבוד, משהו נאבד. מה זה האבדה הזאת? האבדה, מסביר, בכללות, כתוב הרבה בספרים הקדושים, חסר לכל אחד מאיתנו חלקים רוחניים. זאת אומרת, אנחנו לא שלמים. חסר לנו, בלשון המקובלים, מה חסר לנו? חסר לנו, על האדם יש חמישה חלקים רוחניים. כשכל חלק רוחני יש לו תפקיד. זה נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. החמישה חלקים האלה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, זה בעצם חלקים רוחניים שנמצאים בתוכנו. האור הפנימי של האדם, זה קשור לנפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. לדוגמה, זה מתחיל מלמטה למעלה. נפש זה החלק התחתון, הרוח זה החלק העליון, נשמה, חיה ויחידה. למשל, הנפש, כשמאירה בנו הנפש, זה בעצם העולם הזה. זה ההתקשרות וההתחברות שלנו לעולם הזה. לכן, מה יש בהלכה למעשה, מה יש בנפש? זאת אומרת, כשהנפש מאירה בתוכנו, מה אנחנו נרגיש? או תאוות גשמיות של העולם הזה, או רגשות של העולם הזה. אכזבה, צער, וכן הלאה. או גם התחברות חיובית, אהבה. לעולם הזה, זה בבחינת נפש. רוח, זה אותה בחינה שאנחנו מתחברים עם דברים רוחניים יותר, כגון התורה. כמו שאדם יכול להיות שהוא מאוד מסתובב בעולם הזה עם כל מיני דמיונות,
אבל כולנו, זה כל הדור, כן? כי אנחנו גם, יש לדור שלנו בירור גדול מאוד מבחינת הנפש. אז אנחנו עוברים את כל זה. אבל אנחנו רואים, יש מצבים שאדם בכלל לא אכפת לו כלום מהעולם הזה. או אם, כשזוכים שנפתח משהו ברוחניות, איזו סוגיה בגמרא, או בליקוטי מוהר"ן, או בחסידות, או בקבלה, כל אחד לפי בחינתו, באותו רגע שנפתח לאדם, האדם אומר, מי רוצה בכלל את העולם הזה? אז איך, רגע, אבל לפני שעתיים ראית שניצל והיית ככה, רעדת מרוב שאתה רוצה אותו, את השניצל הזה. איך עכשיו בכלל לא אכפת לך מכלום? קודם, העיר בתוכנו בחינת הנפש, עכשיו העיר בתוכנו בחינת הרוח. ויש בחינה יותר גבוהה, יש שלוש בחינות יותר גבוהות שהן נקראים נשמה חיה יחידה. נשמה זה החלק שרוצה בעצם להידבק בקדוש ברוך הוא, רוצה להתפשט מהעולם הזה. מבחינת הנשמה, יש לנו ניצוצות של זיכרונות משנים קדמוניות. מה זה כוונה? מגן עדן, מעולמות רוחנים עליונים, ולכן אנחנו שואפים לשמה. יש בתוך כל יהודי השתוקקות. רבנו אומר, לולא הצמצום של העולם הזה, אור על האביות של האדם היהודי בוער עד אין סוף. באמת אנחנו רוצים מצדנו להתפשט. זה בחינת זה. תיקון להישאר פה בעולם הזה. אבל למה אנחנו מקבלים על עצמנו את זה באהבה? כי אנחנו יודעים שזה הכנה, זה הכנה לדבר מאוד גדול. ראיתי היום סיפור מאוד יפה. החתם סופר מספר, הוא כותב את זה, והבן שלו, הכתב סופר הפיץ את זה. אז הוא מספר, החתם סופר, שיום אחד בבדיקת חמץ, הוא בדק את הבית טוב, הוא מצא באחד הארגזים בבית מעטפה עם מכתב של אשתו. הוא פתח את זה, רצה לראות מה זה, וזה פתאום הסתבר לו שאשתו, הם היו יחסים צעירים, היא כתבה צבא. אז החתם סופר הקפיד עליה, אמר לה, מה, את צעירה, מה את כותבת צבא? אבל בינה יתרה ניתנה לנשים, היא נפטרה בגיל מאוד צעיר. יחסית, בגיל 46 היא נפטרה, אשתו של החתם סופר. היא בעצמה הייתה צדיקה מאוד גדולה, וגם אבא שלה היה אדם מאוד גדול. היא הייתה הבת של הרב עקיבא איגר, אחד מגדולי הפוסקים האחרונים. והיא הייתה אשתו של החתם סופר. אז החתם סופר לא סיפר מה היא כתבה בצבא, אבל רק דבר אחד מובא שם בספר, דבר אחד שהיא כתבה. אז היא אמרה, אני מחכה ליום פטירתי מן העולם כמו אדם שמחכה לחגיגה גדולה, להילולה גדולה, אני כבר כוספת, כוספת כבר זה, להתפשט מן העולם. זה, הרצון הזה, השורש שלו זה אור הנשמה שבתוכנו. מצד אור הנשמה, קשה לנו לסבול את העולם הזה. לכן, לא נותנים לנו את זה יותר מדי, כי אחרת לא היינו יכולים לסבול בכלל את העולם. זה צריך כלים גדולים מאוד להכיל את אור הנשמה. מצד מה צריך כלים גדולים להכיל את אור הנשמה? שיהיה לנו אור גדול, שנרגיש את הרוחניות ונסכים להיות בעולם. זה הקושי הגדול, להכיל את אור הנשמה. אז כתוב בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו עלו לגן עדן תחתון. אז זה לדעת, אדם בעולם הזה יכול להיכנס לגן עדן תחתון. יש דרכים להיכנס לגן עדן תחתון. משאירים את הגוף, יש מקום שמשאירים את הגוף כמו בגד, והם מתלבשים בגוף, בבגד אחר, גוף של גן עדן תחתון, ואפשר להיות שם. הם היו שם, בזוהר לא כתוב כמה זמן, אבל הם היו לא זמן קצר. הם למדו שם הרבה תורה, שם הזוהר כותב את כל מה שהם למדו בגן עדן תחתון, דברים נפלאים מאוד. אז המתוק מדבש בפירוש על הזוהר מביא בשם הרמק, אומר, מה הקושי הכי גדול להיכנס לגן עדן תחתון? להסכים לחזור לעולם הזה. זה הקושי הכי גדול. כי ברגע שאדם מגיע לשם, הוא כבר לא רוצה. זה, פתאום הוא חווה מציאות כל כך, כל כך, פי אינסוף יותר טובה מפה. הוא אומר, לא רוצה, לא מוכן לחזור בחזרה. לכן לא מכניסים נשמות לגן עדן תחתון. כי אם אין כלים מאוד גדולים, לא מסכימים לחזור. זה נקרא אור הנשמה שבתוכנו. החיה היחידה זה השורש של כל החיות. זה נקרא בבחינת אורות רוחנים עליונים שהם מקיפים מעלינו, וכל פעם שאנחנו מקבלים השפעה, אנחנו מקבלים בעצם דרך החיה והיחידה. זה באופן כללי, זה באופן כללי. מה הלך לאיבוד? חלקים של נפש, רוח, נשמה, חיה היחידה שלנו הלכו לאיבוד. זאת אומרת, שכל אחד מאיתנו, כל נשמה יהודית, היא נבראה עם מערכת שלמה.
כשהמערכת שלמה, כמו שלאדם יש את כל החלקים שלו, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, הוא נמצא בבחינת, בלשון המקובלים, זה נקרא איחוד עם האין סוף. מה זה איחוד עם האין סוף? ודאי שאנחנו לא מבינים הרבה בזה, אבל מעט, שלמות שאין בה שום חסרון, כמו שיהיה לעתיד לבוא, לא יש שום חסרון. היום בעולם הזה, אפילו שיש שמחות ויש דברים גדולים, אבל האדם יש, תמיד יהיה לאדם חסרון. כמו שהגמרא אומרת, לית כתובה בלא תגרע. בכל חתונה, שזה אחד המאורות השמחים בחיים של האדם, חייב להיות איזה מניע, כי אין שלמות בעולם, העולם, אין שלמות בעולם הזה. אבל כשלעתיד לבוא, שכל נשמות ישראל יזכו לכל, זה נקרא נר נחי, זה ראשי תיבות, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, אז כשנזכה לזה בשלמות, אז אנחנו נגיע בעצם למצב השלם, השלם ביותר. ואז, מה יהיה שלם בתוכנו? הרצון שלי לדבקות יהיה שלם, זאת אומרת לא יהיה חסר. ההשגות של החוכמה והשכל, שזה בחינת הרוח, לא יהיה חסר, והאור שבלב גם כן לא יהיה חסר. זה למעשה נקרא המעשה מרכבה, זה השלמות. מה זה מעשה מרכבה? שכל החיות והאורות שהקדוש ברוך הוא משפיע לכל אחד מאיתנו, הם מושפעים אלינו בשלמות בלי שום חסרון. הבריאה זה נקרא שבריאת העולם. מה זה בריאת העולם? העלמה. מה נעלם בעולם? נעלם מאיתנו החלקים הרוחניים, החלקים הרוחניים האלה, ואנחנו באנו לעולם הזה בעצם על ידי תורה, מצוות וכל העבודה שלנו, כל מה שאנחנו עוברים פה זה להשלים את זה. זאת אומרת, זה נאבד מאיתנו, ואנחנו עכשיו צריכים להשלים את זה. כמו שאמרנו, במובן, זה דברים רוחניים ונפשיים, זה לא דבר גשמי. על הנקודה הזאת, רבן אומר, בליקוטי מוהר"ן, כל העבדות זה אצל הצדיק. מה הכוונה כל העבדות אצל הצדיק? הצדיק יודע מה אדם צריך לעשות, ומה אדם צריך לעבור בעולם הזה, כדי להשלים את החלקים האלה. ברגע שאדם בא לצדיק, אז מיד הצדיק מתחיל להוליך אותנו בדרך הזאת. וצריך לדעת, אין לנו שכל להבין מה אנחנו צריכים לעבור כדי להשיג את העבדות שלנו. זה מאוד, זה כל כך נסתר. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שזה יהיה מאוד מאוד נסתר להבין מה אנחנו צריכים לעבור כדי להשיג את זה. אנחנו פשטות, רגע, מה האמת? התורה והמצוות זה אמת? ודאי. התפילה זה אמת? ודאי. דבקות בקדוש ברוך הוא זה אמת? ודאי. המצוות ומעשים טובים זה אמת? ודאי. טוב, אז בוא נלך בדרך הזאת. אדרבה, אנחנו מוכנים. אנחנו מאמינים בזה, מאמינים בקדוש ברוך הוא, מאמינים בתורה, מאמינים במשה רבנו, בוא נלך בזה. אדם מתחיל ללכת בזה, אחרי כמה מטרים, קבל פליק, זרקו אותו 2,000 מטר מהדרך הזאת. מתחיל לחפש את כל הדרך, איך חוזרים בכלל לשכל הזה, לדעת הזה. עבר מה שעבר, זכה, התקדם עוד 10 מטר, עכשיו הוא קיבל איזה רוח, בא ולקחה אותו, אמרנו 2,000 מטר, עכשיו 10,000 מטר. מדוע? מדוע? כי אין לנו השגה, אין לנו השגה ואין לנו ידיעה מהי הדרך האמיתית. זה בעל הלשת שבו בהחלמה, הוא מסביר ש כתוב בספרי המקובלים שיש מקום למעלה שנקרא חוכמה סתימה. אז הוא אומר, למה זה נקרא חוכמה סתימה? כי זה סתום אצלנו. אנחנו לא יכולים להבין את זה. מה אנחנו צריכים לעבור כדי להגיע לשלמות, לתיקון שלנו, למצוא את העבדות שלנו? אין לאדם בעולם הזה שום אפשרות. אומר, עלי שם ממש חידוש גדול מאוד. אומר, אפילו גדולי הצדיקים שהיו בדורות, גם כן נסתר מהם. כמובן שהם יודעים פי אין סוף מאיתנו. אבל גם במקום שלהם יש להם חוכמה סתימה. זאת אומרת, יש להם דברים שסתומים. כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם באופן כזה שאדם לא יכול להבין בשלמות. ועל זה רבנו אומר שכל העבדות אצל הצדיק, כשברגע שאנחנו מגיעים לצדיק, הצדיק יודע להדריך אותנו לפי שורש נשמתנו, לפי התיקון שלנו וכן הלאה. אז כמו שאמרנו, העבדה זה בעצם בכללות, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, זה חלקים רוחניים ונפשיים שלנו ובתוכנו שהם נסתרים איתנו, הם עבודים איתנו. לדוגמה, מבחינת הרוח, יש באמת איך להסתכל על הקומה הזאת, יש כמה אפשרויות וכולם אמת. אנחנו אמרנו, נלך בדרך שבדרך כלל הולכים בחסידות, כי זה יותר נוח לראות את זה בביטוי של הלכה למעשה. הנפש, אמרנו, זה
העולם הגשמי, הכוונה, אותו חלק רוחני שבתוכנו שמתחבר עם העולם הגשמי. כי כשאדם אוהב לאכול עוגה, עוגת קצפת, אוהב לאכול עוגת קצפת, ודאי שיש פה משהו נפשי שאוהב את העוגת קצפת. זה לא הכל חומר, כי אם לא היה איזה חלק רוחני שמתחבר עם הגשמי ונהנה ממנו, אז זה לא היה לנו שום חיבור עם המקום הזה. אז הנפש זה הבחינה הזאת, קצת חלק יותר גבוה בנפש זה העולם הרגשי שלנו, הרוח זה העולם השכלי שלנו, הנשמה זה עולם הדבקות שלנו. זה הרצון להידבק בבחינה העליונה, וכמו שאמרנו, חיה ויחידה זה השורש, זאת אומרת זה המקיפים שמשפיעים לנפש רוח נשמה. זה צד אחד לראות. אבל הרשש, על פי דרך הקבלה, הוא מחדד פה דברים, והוא אומר שלמעשה, מה סדר עבודתנו בעולם הזה? אנחנו אומרים, על פי רבנו הארי ועל פי הרשש, שלנו לא חסר נפש רוח, אנחנו שלמים בבחינת נפש רוח, מהי עבודתנו? להשלים כל הזמן נשמה חיה יחידה. אבל למעשה, זה אותו דבר מה שאמרנו קודם, אבל זה כל מיני דרכים של הסתכלות. לפי המקובלים, כל הכוונות, כל הפעולות, כל הייחודים, כל המצוות, הכל זה סדרים איך ממשיכים נשמה חיה יחידה לנפש רוח. זה הרשש אמר, הרשש אמר שרמז לדבר. על דרך הרמז, אז הוא אמר, נר השם נשמת אדם. אז הוא אמר, נר, השם כבר תיקן. מה זה נר? ראשי תיבות, נפש רוח. מה נשאר לאדם לעשות? את הנשמה. לכן זה נר השם, נשמת אדם. זה הרשש כותב את החידוש. זה הכוונה דרך הרמז. אבל לגבינו, לגבי הדרך שאנחנו לומדים, אנחנו רוצים בעיקר ללמוד עצות הלכה למעשה, אז למעשה זה אותו עניין. אבל היסוד הוא כך, חסר לנו חלקים רוחניים, בעולם הזה אנחנו יכולים להשלים אותם. בשלמות גדולה מאוד אנחנו יכולים להשלים אותה בעולם הזה. אז אם עכשיו נראה קצת יותר הלכה למעשה, מה זה אומר לנו? זה אומר שחסר לנו בהבנה. זאת אומרת, הדעת שלנו היא לא שלמה. אבל אנחנו צריכים להשלים את הדעת שלנו. אנחנו רואים על ידי לימוד תורה, על ידי המצוות, על ידי שיחות חברים, על ידי לימודים, התבוננויות שאנחנו עושים. כל פעם אנחנו לומדים דברים חדשים. זה בחינת, כשאדם לומד דבר חדש אמיתי, זאת אומרת, הוא משלים בעצם את החלקים הרוחניים שחסר לו. זה בחינת רוח, בחינת השכל. ויש תיקון בחינת הנפש. מהו בחינת תיקון? התיקון בחינת הנפש? שיש לנו גם תאוות מיותרות של העולם הזה, יש תאוות ששורשם בקדושה. הרבה פעמים ציינו את זה. אפילו יש מצוות של תאוות. כגון ימעט אדם בערב שבת מאכילה כדי שיכנס תאב לשבת. בשבת יש התאוות אכילה בשבת, זה חפצה של מצווה. זה הדרך לקיים בעצם מצוות שבת בידור. אין הכוונה לגמור ארבע סירים, אבל הכוונה שיש עניין ליהנות בשבת. כמובן שאדם צריך גם להכיר את המידה הנכונה, גם בשבת צריך להכיר את המידה הנכונה. אבל אין, זאת אומרת, לא שאין בעיה לאכול מאכלים טובים וטעימים בשבת. יש מצווה לאכול את זה. ליהנות מסעודות שבת, יש בזה קדושה ויש בזה מעלה מאוד גדולה. אז כשאנחנו מזכחים את התאוות, בתאוות, מבחינת הנפש, עיקר העניין זה לא לבטל, אלא לשלוט. זאת אומרת, הדעת, המוח, זה נקרא שהרוח מנהיגה את הנפש, או בלשון אחרת, אומר בעל התניא, לא נברא המוח בתולדתו, אלא כדי להנהיג את הלב. כי עיקר הנפש זה בלב, זה רגש ותאווה, ועיקר המחשבה זה במוח, והתפקיד שלנו זה בעצם להנהיג את הנפש, זאת אומרת, את עולם התאוות שלנו ואת עולם הרגשות שלנו, למקום נכון. לא מבטלים, יש אהבה שהשם ירחם, שאם אדם נופל לכזאת אהבה, אהבות אסורות, אהבות של שיגונות וכן הלאה. אז העניין שלנו זה לא לבטל את אור האהבה. אור האהבה הוא מאוד מאוד גבוה, אלא לכוון אותו בעצם למקום הנכון שלו. זה גמרנו פעם שזה שלוש אהבות שבקדושה, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. אז זה למעשה, כשאנחנו מזכחים את התאוות, כשאנחנו מנהיגים את הרגשות שלנו למקומות נכונים, כשאנחנו לומדים דברים חדשים, זה נקרא בעצם מציאת האבדות.
אנחנו מוצאים את האבדות. אבל כמו שאמרנו קודם, חוץ מצדיק האמת, שזה בחינת רוח הקודש, אף אדם לא יודע מה הוא צריך לעשות בעולם הזה כדי להגיע לשלמות התיקון. בוודאי שבכלליות, בוודאי שבכללות הדרך זה התורה והמצוות. זה ודאי. בלי זה, זה ודאי שזה אדם לא הולך, לא מוצא את העבדות שלו. הפוך. הוא רק מאבד כל פעם עוד ועוד, אם הוא הולך נגד התורה. אבל גם בתוך התורה, לכוון, כי לכל אדם יש מסלול פרטי ומיוחד משלו. וכל אדם גם בא לעולם לתיקון פרטי ומיוחד. מי עוזר לנו להגיע לפרטות, לנקודה הפרטית והמיוחדת של כל אחד? זה הצדיק, ועל זה רבנו אמר, כל העבדות אצל הצדיק. שרואים שאנחנו מתקרבים לצדיק, זה ממילא נפעל. זה כלומר שאנחנו צריכים להתפלל ולהשתדל. אבל צריך לדעת שברגע שאנחנו מגיעים לצדיק, זה לא בהכרח שהצדיק ייתן לנו פתק ויגיד לנו מה סדר התיקון שלנו. כי היה כזה דבר. היו דורות שההנהגה הייתה כך, היו באים לבעל שם טוב, לרבן נוערי, היה אומר, א' ב' ג' ד', תעשה את זה, וזה התיקון שלך. וזה היה, והאדם היה מתחזק, וזה מתמין, וזה היה מגיע לתיקון. היום בדורות שלנו, זה כמעט לא קורה, הדבר הזה. זה לא סדר ההנהגה. סדר ההנהגה שלנו זה יותר אמונה פשוטה ותמימה, שאם התקשרנו עם הצדיק, הוא כבר מוליך אותנו. הצדיק כבר מוליך אותנו. אתמול מישהו הביא לי דף מספר שנקרא אור לשמיים. היה אחד מתלמידי תלמידי הבעל שם טוב. אז הוא כותב שם דבר נפלא, אומר שיש שלב, זה נכון, בוודאי שזה נכון אצל צדיקים שכבר הסתלקו מן העולם. אבל שם הוא כותב, מאוד מעניין, אומר, בשעה שהצדיק שעוסק בתיקון הדור הוא צעיר, יש לו כוח להתעסק ולרדת לדור ולזה. אבל הוא אומר, כשהוא מתחיל להיות כבר מבוגר, כבר אין לו כוח. הוא כבר היה מבוגר. זה לא רק שאין לו כוח פיזי, הוא גם בדבקות מאוד גבוהה. ככל שהוא מתבגר, אז הדרגות, הדבקות שלו יותר ויותר גבוהות. ואז הוא לא יכול כבר להתעסק עם העולם. אבל זה התפקיד שלו והוא רוצה בזה. והוא רוצה לעסוק בתיקון העולם. אז הוא אומר, האור לשמיים אומר, ואז הקדוש ברוך הוא משרה עליו את שכינתו, וכשבאים לצדיק, אפילו רק להתפלל איתו, רק לדבר איתו, לראות אותו, השכינה כבר פועלת את כל התיקונים שאדם צריך. כבר פותרים את הצדיק. לא פותרים אותו לגמרי, אבל מקילים עליו מאוד את העבודה הזאת. אז הצדיק זה שעוזר לנו ללכת בדרך הזאת. יש אבל סימנים, שזה מובא מרבנו ארי, הוא כותב את זה בכמה מקומות, שאדם יכול קצת לראות סימנים מה עבודתו בעולם הזה, שאדם צריך מתוך יישוב הדעת, התבוננות, התבודדות, תפילה, לאט לאט ללמוד להכיר מה הנקודה של היצר הרע הכי חזק שיש לו. איפה שיש לו את היצר הרע הכי חזק, שם זה נקודת הבירור שלו. בדרך כלל איפה שהיצר הרע אצל האדם, זה הנקודה של היצר הרע החזק שלו, זה לא יעזוב אותו. זה כל פעם זה, הוא יכול להתקדם, הוא יכול גם להיות צדיק, ועדיין זה, הנקודה הזאת, היא הולכת עם האדם לאורך ימים ושנים, והיא כל פעם חוזרת ונאור, היא לא עוזבת את האדם. אז זה אחד מהסימנים שאדם יכול לדעת על מה הוא צריך לעבוד. אם אדם זוכה קצת, שמתחיל להתנוצץ באדם, מהי הנקודה הזאת, צריך להתפלל על זה, שנדע לברר את זה, ואז האדם יכול להפוך את הנקודה הכי קשה בעבודה שלו לנקודה הכי גבוהה בנקודה שלו. כי איפה שהכי קשה לאדם, שם השורש הנשמה שלו נמצא. זה הבחינה של היצר המתלבש על הנקודה הכי קדושה שבאדם. נקודת הקדושה של האדם עליה מתלבש היצר. זה באופן כללי המסע שהשני למלכות הולך לחפש את עבדת בת מלך, זה אנחנו בעצמנו, שהשני למלכות זה אנחנו, והבת מלך זה החלקים האבודים מתוכנו. אפשר גם לראות את זה, כי יש כמה דרכים לראות בכולם אמיתיות, שהשני למלכות זה הצדיק. והוא הולך לחפש את הבת מלך, הבת מלך זה הבת מלך הכללית. מה הכוונה הבת מלך הכללית? גם בזה יש כמה פירושים או עומק בתוך עומק, מה זה הבת מלך הכללית. אבל אחד הפירושים זה שהוא מוצא, הוא מוצא את הבת מלך של כלל ישראל, וזה נקרא שהוא מגלים לו משמיים את הלנדקארט.
הלנקר שבמעשה מבעל תפילה, זה כל הדרכים שעולים מארציות לשמיים, באמת זה כל הדרכים של כל נשמות ישראל, שאנחנו עכשיו בארציות, איך חוזרים לשמיים, איך עולים נכון לשמיים, הצדיק מקבל את ההשגה הזאת, ואז הוא השיג את, הבת מלך. צדיקים מאוד גדולים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, הם יודעים את הלנקר של כל נשמות ישראל. וכמו שהזכרנו בעבר, שבעלים לתרופה, אז רבי נתן כותב, זה היה קצת אחרי פטירת רבנו, זה מכתב אחרי פטירת רבנו, ואז הוא אומר, בלשון הזאת הוא אומר, והאדמור ז"ל, הוא מדבר על רבנו, והאדמור ז"ל יודע את כל הנשמות, מיום ברו אלוקים אדם על הארץ, ואת כל הגלגולים שלהם, ואת כל התיקונים שלהם, ואת כל הדרכים שצריכים להתקן, ועד עד הגאולה ואחריה, וזה דבר קטן אצלו. ככה רבי נתן מסיים את הקטע הזה. זה נקרא השגה קטנה אצל הצדיק. אז זה מעניין, יש ספר שנקרא עמק המלך, פירוש על כתבי רבנו הארי. היה מגדולי המקובלים האשכנזים באירופה. היה בערך 60-70 שנה אחרי רבנו הארי, בעל עמק המלך. והוא כותב שמה, שאם רבנו, הוא מביא את המערכו, את רבנו חיים ביטל, הוא אומר שהמערכו כתב שאם רבנו ארי היה חי עוד שנתיים, הוא היה מתקן את כל הנשמות והניצוצות שנפלו מבריאת העולם. הוא היה צריך עוד שנתיים רבנו ארי. אז בעמק המלך מחדש איזה חידוש, הוא אומר, כתוב, ולא יקעת עמים עד כי יבוא שילו. כתוב בברכה של יעקב אבינו ליהודה, ועד כי יבוא שילו, שילו זה מרמז על העניין של המשיח. אז אומר העמק המלך, שילו זה שין למד ה', שנת שין למד ה', ורבנו ארי נפטר בשין למד ג'. אז אומר, זה השנתיים שהיו חסרות לרבנו ארי, עד כי יבוא שילו. והיה מתקן את כל הנשמות. לנו, זה יסוד אחד, זה עניין של ההתקשרות עם הצדיק. ככל שאנחנו זוכים יותר להתקשר עם הצדיק, ממלא הוא מוליך אותנו. והתקשרות עם הצדיק יש בה הרבה בחינות. אבל אחת הבחינות החשובות ביותר זה למעשה הדעת. מה הכוונה הדעת? ככל שאנחנו מבינים שבזכות הצדיק ובכוח המסירות נפש והאיסורים שהצדיקים מקבלים וקיבלו על עצמם במשך הדורות, וקצת לברר את נקודת הצדיק שבדור והצדיק דיל אלה והצדיק דיל טטה, שזה נושא שלם בפני עצמו, לברר את הנקודה הזאת, על ידי זה, זאת אומרת, ככל שיש לנו יותר הבנה ודעת בעניין הצדיק, קודם כל זה היסוד הכי חשוב של התחברות עם הצדיק. כי הצדיק אומר עצות. אומר לנו גם דברים הלכה למעשה. לא תמיד אנחנו יכולים לקיים את העצות של הצדיק. זה לא, ולפעמים זה גם אונס אמיתי. זה לא לקיים את עצת, שאי אפשר לקיים את עצת הצדיק. אבל אם יש לאדם את הדעת, היסוד הגדול, שאנחנו מבינים שבורא עולם מנהיג את העולם בהנהגה כזאת שהצדיק נקרא אנפי שכינתה, הוא לשון של רבנו ארי, הוא ממוצע בין בורא לנברא, זאת אומרת הוא מנהיג אותנו, הוא מדריך אותנו, הוא מכוון אותנו, בין אם זה בהתגליה, בין זה בהתקסיה. גם כשאדם מקבל, אדם מקבל דברים מוכנים מלמעלה, זאת אומרת לא דרך, לא בהתגלה דרך צדיק, צריך לדעת שגם זה בזכותו ובכוחו נפעל כל הפעולה הזאת. ככל שאנחנו יודעים את זה, ובפרט, אומר רבנו ארי, זו שיחה של רבנו ארי בשאר הגלגולים, בפרט המעלה הגדולה ביותר של התקשרות עם הצדיק זה כשאדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק. אם האדם זוכה להרגיש אהבה לצדיק, זה מאוד מאוד גדול הנקודה הזאת. רבנו ארי, הזכרנו את זה בעבר כמה וכמה פעמים, שרבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, אומר, ודע שההשגות שהשגת ועתיד אתה להשיג, זה מחמת שאתה דבק בי באהבה, ומזה נשמתי מתעברת בך ומגלה לך את כל הסודות האלה. אז זה יסוד אחד בנקודה של ההתקשרות עם הצדיק, זה בעצם יסוד בהליכה. אמרנו, על דרך זה, על דרך הרמז, קצת רמז לדבר, זה על צד הזה שאנחנו אומרים, שהשני למלכות, זה מרמז על הצדיק, כי יש צד שהוא מרמז עלינו ויש צד שהוא מרמז על הצדיק. אז כתוב, השני, גימטריה של המילה שני, זה 360, זה בדיוק רבי נחמן. זה רמז על השני למלכות, שזה רבנו. אם הזכרנו את הגימטריה הזאת, נזכיר עוד גימטריה בזה,
זה קשור לליל הסדר. בליל הסדר, כל פעולה שאנחנו עושים בליל הסדר, זה תיקונים לכל השנה. המצה זה תיקון של מוכין דגדלות, המשכה. היין זה התלהבות הלב, זה חוכמה, זה בינה, בינה ליבה. אומר רבנו ארי, אבל יש חלק מאוד חשוב, זה הקרפס. הקרפס זה תיקון מוכין דקטנות. אז פעם מישהו הראה לי את המהלך הזה, אז אמרתי לו, אתה יודע שלברסלב גם כן יש כוונות וייחודים בהגדה של ליל הסדר. הוא אמר לי, מה? הוא אמר לי, לא שמעתי שיש לכם סדר כוונות. אמרתי לו, עיקר הכוונה שלנו זה על הקרפס. הוא אמר, למה? אמרתי לו, תראה, מה כתוב? מה אומר רבנו ארי? בקרפס מתקנים מוכין דקטנות. עיקר מה שהעניין של רבנו זה לתקן את הקטנות שלנו. לתת לנו כלי ועצות איך להתנהג בזמני הקטנות. שזה מתקנים על ידי הקרפס. אבל אמרתי לו, אבל מה הכוונה שאנחנו מכוונים בקרפס? קרפס זה גימטריה 360, בדיוק רבי נחמן. כשאוכלים את הקרפס צריך לחבר רבי נחמן. אנחנו ממשיכים את התיקון דמוכין דקטנות. זה באמת תיקון גדול מאוד לתקן את הבחינה של המוכין דקטנות. העיקר זה לא ליפול בדעתנו. בזמני הקטנות. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה עודור. עכשיו נסתכל על זה בעוד היבט. על כל המהלך של החיפוש של הבת מלך. זה גם בעוד היבט. ידוע שהקדוש ברוך הוא בעצם ברא את העלמה. ברא את מציאות העלמה. העלמה, אנחנו רואים את זה בעולם הזה. כל מה שעובר עלינו זה סיפור של מלחמה עם העלמה. לפעמים אבל, לפעמים פחות, אבל הכל זה, בעצם אנחנו מתמודדים עם הסתרה והעלמה. בספר לשם שבוע והחלמה, הוא מסביר כמה וכמה יסודות מאוד עמוקים בנקודה של העלמה. צריך לדעת, כל הבריאה נבראה בעלמה. לא רק אנחנו נבראנו בעלמה. נכון שאצלנו זה השלמות, זה העומק. ועיקר העלמה זה מתבטא אצלנו, אבל כל הבריאה נמצאת בעצם בעלמה. גם מלאכים, יש להם, לפי בחינתם, בעניינם, יש בחינה של העלמה. אפילו צדיקים בגן עדן, יש בחינה של העלמה והסתרה. אז מסביר הלשם, שבאופן כללי, העלמה מתחלקת לשתי בחינות. בחינה אחת זה לשון הלשם. בחינה אחת זה נקרא זוהמת העולם, ובחינה שנייה זה נקרא אביות העולם. וזה שני סוגים, שתי בחינות של העלמות שונות לגמרי במהותם. אז זוהמת העולם זה בעצם היצר הרע של להחריב את העולם. זה מרד, מרד בהתגליה, בקדוש ברוך הוא, כמובן. לפעמים זה, יש לנו את, ודאי שיש לנו זוהמת העולם, אנחנו פה, זה ודאי שיש לנו זוהמת העולם. אבל לפעמים זה בדקות ובתוכנו. אבל השורש של זוהמת העולם זה בעצם למרוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא. ושתי הבחינות האלה מאיפה יש בתוכנו, הכל זה נמשך כמובן מחטא אדם הראשון. אחר כך הוספנו את זה עם הדורות, גלגולים ועוד, הוספנו, על התיקים האלה הוספנו עוד כמה תיקים בפרקליטות למעלה, של זוהמה של העולם, של אביות של העולם. אבל זוהמת העולם זה בעצם שיש בתוכנו נקודה שמתנגדת לרצון של הקדוש ברוך הוא. לדוגמה, מן הסתם, כל מי שקצת לומד, קצת יש לו, לא הרבה, לא צריך, הרבה יראת שמיים, קצת יראת שמיים, יכול לכתוב מאמר, שעתיים, אולי עם חברותה, שעתיים, כותבים מאמר נפלא מאוד, למה כעס זה אחד הדברים הכי מקלקלים והורסים את הבריאה. אז כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. רבנו ארי אומר שאין לך מידן, פוגעת באדם עצמו כמו מידת הכעס. הוא אומר שאדם כועס, הוא מאבד את הנשמה שלו. רק צריך לעבוד הרבה להחזיר אותה. בסדר, זה דברים ידועים. מן הסתם כל אחד מאיתנו היה יכול לכתוב, לתת דוגמאות, ראיות, אפילו לכתוב את זה פשט, רמש, דרש, סוד. ואחרי שנגמור את המאמר הזה, אולי נפרסם אותו, והרבה אנשים יקראו והתלהבו, 10 דקות אחרי זה, מישהו דיבר איתנו שלא לפי כבודנו, ו... בגלל שכתבנו את המאמר, לא הרגנו אותו. אבל למחול ולא לפגוע בו, זה לא יעלה על הדעת כזה דבר. זה לפחות, אדרבה, לפעמים אדם אומר, אני כועס מצד מידת החסד. אני רוצה לעזור לו להגיע לתיקון שלו. אותו אחד שהכעיס אותי. אז לכאורה, הרי אתה יודע שאסור לכעוס.
אנחנו יודעים שאסור לכעוס. למה חמש דקות אחרי שאנחנו מסבירים לשני למה אסור לכעוס, אנחנו יכולים להרביץ למישהו מרוב כעס? למה? כי יש בתוכנו יצרה שהוא יותר חזק מאיתנו. אנחנו לא שולטים עליו. לא שאנחנו חסרי שליטה לגמרי, אבל אנחנו רואים שמצד הדעת, הבן אדם היום אומר, אני רוצה לא לכעוס על שום דבר שבעולם, אבל אנחנו לא שמה. דוגמה נוספת זה שמירת עיניים. זה אפשר לכתוב מאמרים, למסור שיחות, מן הסתם כל אחד. למסור שיחות, קצת נשב, נכין את זה, נעביר זה, או בכתיבה או בדיבור, נעביר תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כמה גדול העניין של שמירת עיניים. למה, איך שגמרנו את ה... מסרנו שיחה ל-500 אנשים, כמה צריך לשמור את העיניים? יצאנו החוצה, זה יחזיק מעמד, זה כן הועיל. בערך 2.5 דקות, זה הרזיק מעמד. פתאום האדם רואה, מישהו בא, הרים לו פה את הראש, פתח לו את העיניים, הוא מרגיש, מישהו עשה לו את זה. זה כלול בעצם במה שהמדרש בראשית אומר, מדרש רבה בראשית, שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם, שאל את האדם הראשון, אכלת מן העץ אשר ציוויתיך? מה אמר לו? אכלתי ואוכל עוד. לכאורה, בורא עולם שואל אותך, עשית עבירה? אתה אומר לו, כן, עשיתי ואני עוד הולך לעשות, ואני אעשה עוד. זה נראה החוצפה הכי גדולה בעולם. אבל בוודאי שאדם הראשון לא אמר מתוך חוצפה, הוא אמר מתוך אמת. אז הוא הבין וזיהה בתוכו שיש מציאות יצר רע שהיא יותר חזקה מהאדם. וזה בעיקר, איפה זה מתבטא? זה הבחינה של הנפש, מה שדיברנו קודם. זה בחינת הנפש, זה ברגש, בעולם הרגשות שלנו ובעולם התאוות שלנו. שם יש יצר רע יותר חזק מאיתנו. ובאמת צריך לדעת איך מתמודדים עם המציאות הזאת. זה רחמים, שזה לא כל הזמן אנחנו נמצאים בתוך זה. זה רחמים של הקדוש ברוך הוא. אבל גם שאדם נקלע למקומות האלה, צריך לדעת מה הכלים להתמודד עם זה. והיו דורות שהיה להם בירור מאוד מאוד גדול בזה. וזה מאוד מעניין שככל שהנשמות או הדורות קשורות יותר לבחינת משיח בן דוד, דווקא את הבירור הזה הם צריכים לעבור יותר ויותר. את הנקודה הזאת, ולכן מצינו דווקא בשושלת דוד המלך את הבירור בנקודה הזאת. וזה מה שהגמרא מספרת את הסיפור הידוע שרב אשי, שהוא בא לתלמוד הבבלי, כתוב בסנהדרין, הגיע לפרק בסוף יום הלימודים, הוא הגיע לפרק חלק, זה נקרא אלה שאין להם חלק לעולם הבא. אז הוא אמר שהוא רצה לדבר על אלה שאין להם חלק לעולם הבא, אז רב אשי אמר לתלמידים, מחר, זה היה כבר סוף היום, מחר נדבר מחברנו. כשהוא אמר חברנו, למי הוא התכוון? לאלה שאין להם חלק לעולם הבא. הוא קרא לו חברנו. אחורה, מה אנחנו היינו מבינים? עד רבה, זה עין טובה, לימוד זכות, ומן הסתם הייתה לו כוונה בזה. מה שכתוב בגמרא זה סודות, אז ודאי ידע לו איזה כוונה. אז הגמרא מספרת שבאותו לילה בא מנשה שכתוב, שהוא אחד מאלה שכתוב שאין להם חלק מהבא, ואמר לו, בא אליו בחלום, ואמר לו, מה קראת לי חבר שלך? וכי חברך או חבר עבורך אני? מה, אני חבר שלך או של אבא שלך? המקור שאומרים לבן אדם, מה, אני חבר שלך או של אבא שלך? זה בהגמרא. אז זה עין טובה על מי שמדבר ככה ברחוב, אז לדעת, אם מישהו, אתה רואה מישהו, פוגש מישהו, והוא ככה בכעס, אומר, מה, אני חבר שלך או חבר של אבא שלך? תגיד לו, תגיד לו, זה הגמרא בסנהדרין, בדף, צריך לראות, קופחת, קופתת, להגיד לו גם ממש את המקור של הדיבור שלו, ואיפה זה בא, זה בא ממנשה, הדיבור הזה. אז רב אשי שאל אותו, באמת, למה לא? זאת אומרת, למה אתה נפגע? אז הוא שאל אותו שאלה, והוא לא ידע, אז רב אשי אמר לו, אם אתם כאלה חכמים גדולים הייתם, איך עבדתם עבודה זרה? מה הוא אמר לו? אמר לו, אם היית בדור שלי, את החלוק היית מרים שרצת, היית רץ לעבוד עבודה זרה. אומר, המנשה אמר, אתה יודע מה אנחנו עשינו? לא הרמנו את החלוק. למה? קיווינו, אולי בדרך לעבודה זרה, ניקשל באיזה אבן וניפול ולא נוכל להגיע. זאת, מה הוא אמר? רגע, אתה לא רצית להגיע, אז למה רצת? מכאן רואים שיש יצרה שתוקף את האדם, האדם ירוץ, ולא יעזור שום דבר. הוא לא רוצה לרוץ, והוא ירוץ. אבל צריך לדעת שכתוב בזוהר שהוא הוא עשה תשובה עצומה מנשה, והראש ההיכל, בעל ההיכל של בעלי תשובה, זה רק כתוב בזוהר הקדוש. אז זה הבחינה של היצר של זוהמת העולם, זה נכנס בתוכנו
למעשה מחטא אדם הראשון. זה בחינה אחת. יש בחינה רוחנית יותר גבוהה, שהיא נקראת אביות העולם. האביות העולם זה לא הבחינה של יצרה שרוצה לעשות נגד רצון הקדוש ברוך הוא. בבחינה הזאת, האדם, בבירור האביות, האדם רוצה רק לעשות רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל האדם יכול לטעות מה רצונו של הקדוש ברוך הוא. לכן זה דרך אחרת לגמרי. אנחנו, יש לנו בירור של הזוהמה ויש לנו בירור של האביות. הבירור של האביות זה לברר מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. ופה אדם יכול לטעות בדבר הזה. זאת אומרת, בגלל האביות אדם יכול לטעות. מובא בספרים הקדושים שהאביות, בירור האביות זה שייך גם אצל מלאכים. אין למלאכים בירור זוהמת העולם. אבל בירור אביות העולם כן יש גם אצל מלאכים, לכן מלאך יכול לטעות. בגלל שגם אצלו יש בחינה של אביות, ולא רק זה, ואפילו נשמות של צדיקים בגן עדן. אמנם, לגבי גן עדן עליון זה לא כתוב, אבל לגבי גן עדן התחתון זה במפורש כתוב, שנשמות בגן עדן תחתון יכולים לטעות בכוונה של הקדוש ברוך הוא. לכן זה עוד סדר של עבודה שלם. על היסודות האלה, הלשם, בעל הלשם שבו בהחלמה מסביר, שמה יהיה סדר הגאולה, סדר תיקון העולם, הגאולה ותיקון העולם, אומר שזה מתחיל מ-40 ימות שנות משיח. בהתחלה של 40 ימות שנות משיח יהיה מלחמות, עדיין יהיה בירור. על פי זה יכול להיות, אנחנו לא יודעים, אבל יכול להיות שאנחנו כבר נמצאים בתחילת 40 ימות שנות משיח. יכול להיות שמה שאנחנו עוברים היום זה כבר שייך. אני לא אומר זה בוודאות, אבל יש כל מיני סימנים, וגם קצת שמעתי מכמה צדיקים שאומרים את זה. אבל זה לא דברים ברורים. אבל לכל פעמים, ה-40 ימות שנות משיח זה בעצם תקופה. יהיה בית מקדש, יהיה מלוכה של עם ישראל בעולם, שהמשיח ימלוך בעולם, והתקופה הזאת יקריבו בבית המקדש את כל הקורבנות. חטאת, עולה, אשם וכן הלאה. ועל זה נאמר עולם כמנהגו נוהג. הלשם מסביר שמה שכתוב עולם כמנהגו נוהג, הכוונה, יוולדו, ימותו, יצטרכו לאכול, אבל ודאי שאין הכוונה כפשוטו עולם כמנהגו נוהג. ודאי שיהיה עולם רוחני מאוד מאוד, לאין שיעור מעכשיו, ועם ישראל יישב במנוחה ובשלוות הנפש ויעסוק בתורה ובעבודת השם בלי הפרעות. כי ה-40 שנה, התקופה הזאת, ה-40 שנה הזאת, זה למעשה תכליתה לבטל את כל זוהמת העולם לגמרי. זה יהיה תהליך בתוך ה-40 שנה, אבל אז, בתוך ה-40 שנה, כבר בתחילת ה-40 שנה, כבר יתבטל חלק גדול ומשמעותי מאוד מזוהמת. זה יהיה רחוק מאוד מהמציאות שאנחנו מכירים עכשיו. לא יהיה, למשל, פגיעה בזולת בכוונה, בשוגג יכול להיות. בשוגג, יכול להיות אפילו יהיה הריגה בשוגג, כותב רבי נוערי. אבל העולם ב-40 שנה האלה, שיהיה מלכות של המשיח, ויהיה בית המקדש ועבודת הקורבנות והכהנים, ודאי שהעולם יתעלה בעילוי גדול מאוד, ותהליך של 40 שנה זה ביטול גמור של זוהמת העולם. עד שישאר רק אביות העולם. זה מה שישאר, אביות העולם, ואז תתחיל תקופה שנייה. התקופה השנייה זה יימשך, יש בזוהר הקדוש שתי דעות, כמה זמן זה יהיה. יש אומרים 210 שנה ויש אומרים 214 שנה, זה לא הבדל גדול. התקופה הזאת זה נקרא זמן תקופת תחיית המתים. ואז העולם עולה להנהגה חדשה, ביחס לימות המשיח בזמן תחיית המתים. והתחיית המתים תימשך 210 שנה. זה לא יהיה בפעם אחת תחיית המתים. והסדר של תחיית המתים יהיה שהצדיקים שבדור, לא ידענו באיזה דור, בכלל, בפשטות ובחינת רוח הקודש, ידעו כל תקופה מסוימת איזה מתים צריך ללכת לעורר אותם. ואז כתוב, ומשענתם בידם, זה הכוונה, יהיה לכל צדיק שעוסק בזה, יהיה לו מקלות, הם ילכו בימים מיוחדים של השנה, לפי סדר, ילכו לקברות, וידפקו עם המקל על הקבר, פלוני בן פלוני,
נפטרת לפני 732 שנה בתאריך זה וזה, הגיע הזמן, תקום. פתאום יראו את הקבר נפתח והמת יוצא, יוצא חי. מה? ודאי, ודאי שזה הרבה דברים יש בזה, אבל מה שאנחנו יודעים, קודם כל, לפי הזכות יתעוררו יותר מוקדם, זאת אומרת, זה סדר, זה חלוקת זמנים לפי הזכויות יהיה, יש בזה עוד כמה חשבונות, אבל מי שיתעורר בתחיית המתים, הוא כבר יתעורר עם גוף אחר. זה כבר גוף רוחני מאוד, זה נקרא גוף של עולם היצירה, כמו שלאדם הראשון לפני החטא, ואז יהיה דבר מעניין. ביחד יהיה בעולם, זאת, אנשים שעוד לפני מיטתם, אז הם יהיו גוף כמו שלנו. נכון, בלי הזוהמה של עכשיו, אבל עדיין גוף גשמי. ויחיו ביחד, באותו הדור, יחיו אנשים עם גוף של עולם, של עולם היצירה. יחיו את זה ביחד. היום אנחנו רואים, זה נראה לנו דבר פילי. אבל אם נתבונן, לידה זה לא פחות פילי מאשר תחיית המתים, אם לא יותר אפילו. כי תחיית המתים הוא כבר היה פה בעולם לפחות, זה מישהו שהיה, רק אנחנו הלך לישון, מעוררים אותו. אבל לידה זה מה להביא נשמה פעם ראשונה לעולם. זה יכול להיות שבגלגולים היא הייתה, אבל מבחינת המציאות הזאת. אז, אבל אנחנו נתרגל לזה כמו ללידה. אנחנו פשוט נבין שזה כמו, זה יהיה חלק מהחיים שלנו. כמובן שהעולם יעלה לעילוי רוחני מאוד גדול, גם שאלה שעדיין עם גוף כזה, זה כבר יהיה בחינה אחרת לגמרי. ועל הזמן הזה נאמר, עתידים כל הקורבנות להתבטל חוץ מקורבן תודה. אז לא יהיה קורבנות, למה? כי לא יהיה על מה להביא חטאת, ולא יהיה על מה להביא אשם. מה יישאר? רק קורבן תודה. העניין שנשאר קורבן תודה, זה מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בתיקון הביאות העולם. כי זה הזמנים, עד האלף השמינית, אנחנו, גם אחר כך, יש, תהיה עוד תקופה, אחרי 200 שנה, 210 שנה, יהיה עוד תקופה, שהיא נקראת האלף השביעית. עד האלף השמינית, יהיה אילויים גדולים מאוד, ורוחניות מאוד גדולה. באלף השביעית הגופות כבר יוכלו להתעופף באוויר, וכבר לא יהיה מגבלה של מקום. כמו מלאכים, אז נשמות ישראל יעלו אפילו למעלה ממדרגת המלאכים. אבל עדיין יש תיקון של אביות העולם. תיקון אביות העולם מאוד קשור לעניין של קורבן תודה. בגלל אביות העולם, אחד התולדות של אביות העולם, למעשה התולדה העיקרית של אביות העולם, שאנחנו לא משיגים את שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו נעשה תיקון על זה שלא השגנו בשלמות את הטוב של הקדוש ברוך הוא. לכן, הקורבן שישאר זה קורבן תודה. כי זה נצטרך, ואנחנו נצטרך בערך 4 פעמים ביום להביא קורבן תודה. וכל פעם נראה מה בעצם מתגלה. שתי שיחות חברים יהיו גם בעצמת קורבן. איזה סיבה שלו? שתי חברים טובים ילכו ביחד להתבודדות, ויגיעו לשדה, ואז רובין יגיד לשמעון, אתה זוכר שלפני 4 גלגולים, שהיה לפני 850 שנה, היינו בגלגול זה וזה, אתה זוכר שהיינו במציאות מסוימת, ואיך התלוננו על המציאות הזאת, והיה לנו קשה והיינו עצובים? אז דבר ראשון, הם יצחקו. יצחקו שהם היו עצובים. כי אז ימלא שחוק פינו. פתאום יראו, על מה היינו עצובים, על מה דאגנו, על מה פחדנו. זה התשובה, התשובה תהיה על זה שלא השגנו את שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא. לכן נשאר קורבן תודה. אז אנחנו נברר את הנקודה הזאת, כי עם כל מה שאדם מתבונן, שכל מן דוד רחמנא לטב אביד, ודאי שזה ככה, אבל עדיין, מבחינת הלב, זה עדיין קשה לנו להשלים, מה, הכל טוב? הכל, בלי, לא, אין משהו, לא היה איזה פספוס, בכל השנים האלה, בכל הדורות האלה, לא היה איזה פספוס? התשובה היא שלא. אמרנו ככה, קצת בדרך בדיחותה, אבל יכול להיות שיש בזה גם נקודת אמת. לפני כמה חודשים, ראיתי איזה מאמר מדעי, שגילו עכשיו שעון, השעון עובד הרי על פעימה. זאת אומרת, למשל, השעון הסטנדרטי, הרגיל, כל שנייה זה קפיצה. זה נקרא פעימה, כל שנייה. אז פיתחו עכשיו במדע, שעון שהפעימה שלו, הקפיצה שלו, זה 1 חלקי מיליארד השנייה.
אז אפשר לדייק בשעון הזה במיליארדית השנייה. אחרה, מי צריך כזה דבר? מי מקפיד על מיליארדית השנייה? לניסיונות מדעיים, זה בעיקר בתחום החקר של הפיזיקה הגרעינית והאטומית. גם זה שעון שעובד על עיקרון אטומי. ודאי שזה לא שעון רגיל, זה פעימות שנופלות מאיזשהו מהלך אטומי, גרעיני. אבל כשראיתי את זה, אז התעורר לי שאלה, למה בורא עולם גילה את זה? משמה בורא עולם גילה כזה שעון? בסדר, המדענים יגידו שהם צריכים את זה, אבל מה אכפת לנו בכלל מה שהם צריכים? זה סתם, הם חיים בדמיון הזה. אז בשמה אתם גילה את זה? אז אמרתי, אני אומר את זה בתשובה על דרך האפשר, אני לא ראיתי שזה כתוב. זה לימוד גדול מאוד. אם היה שעון, רק שעון כמו היום, אז היינו מבינים שכל שנייה צריך להשיג כל שנייה את טובו של הקדוש ברוך הוא, כמה היה טוב איתנו כל שנייה. אבל עכשיו זה גילה לנו שאנחנו צריך להשיג איך כל מיליארדית השנייה היה טוב איתנו. צריך להביא קורבן תודה על כל מיליארדית השנייה, לא על כל שנייה. אז זה בעצם שלמות טובו של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא תיקון אביות העולם, הדבר הזה, הבחינה הזאת. ואז הצדיקים המלאכים, זה העבודה של המלאכים. ומלאכים יכולים לטעות, בגלל שיש להם גם כן בחינה של אביות, ודאי שאנחנו לא מבינים את עולם המלאכים, מדרגתם, ודאי שאין לנו הבנה בעולם המלאכים. אבל יש לנו ראיות מכמה וכמה סיפורים בגמרא, בזוהר, בשס, יש לנו כמה וכמה ראיות על הנקודה שגם מלאך יכול לטעות. זה ראיות מאוד מפורשות, אפילו אנחנו יודעים אותם, רק לא תמיד שמנו לב לזה. לדוגמה, סיפור מאוד ידוע, שהגמרא במסכת חגיגה אומרת, של אישה בן נבויה נכנס להיכל, זה היכל כיסא הכבוד של עולם היצירה, זה עולם של מלאכים. אז הוא ראה את המלאך מתת יושב. אז הגמרא אחר כך מספרת, הוא לא קם לכבודו. והגמרא אומרת שהנישו את המלאך מתת על זה שהוא לא קם לכבוד אלישע בן נבויה. אמרו לו, תלמיד חכם נכנס, למה לא קמת לכבודו? עכשיו באמת למה הוא לא קם? לא עצלות. וזה לא שהוא לא מצא חן בעיניו אלישע בן נבויה, אלא הגמרא אומרת את זה, שאלישע בן נבויה כתב את זכויות עם ישראל, ולכן יש לו רשות לשבת לפני כיסא הכבוד. ואז הוא הבין, אם יש לי רשות, הוא עסק בכתיבת זכויות ישראל, אז הוא אמר, אם אני יכול לשבת לפני כיסא הכבוד, שכתוב, אין ישיבה לפני כיסא הכבוד, זה הלכה. בעולם המלאכים זה מלאכה, אין ישיבה לפני כסות. ובכל אופן קיבלתי יותר מיוחד בגלל גודל העניין של לכתוב את זכויות ישראל. מה הוא הבין, המלאך מתת? שאני גם לא צריך לקום לפני תלמיד חכם. באמת, זה פותר אותי. הוא טעה בזה. בזה הוא טעה, והגמרא אומרת שהוא נענש. יש בחינה של עונש אצל המלאכים. הגמרא קוראת לזה שימשים פולסי דנורה. אז הוא נענש ב-60 פולסי דנורה. הגמרא מספרת כמה וכמה סיפורים. יש סיפור ביומה, בגמרא במסכת יומה, בדף ע"ז, אז הגמרא מספרת שהקדוש ברוך אמר למלאך גבריאל, טול גחל מבין הקרובים, זה שתי מלאכים, זה לא בהכרח, הקרובים זה לא בהכרח הקרובים שהיו בבית המקדש. אמר לו, בפשטות המפרשים אומרים שזה לא, כי קרוב זה בכלל, באופן כללי זה מלאך. אז יש מלאכים שנקראים קרובים, וביניהם יש גחלים. הקדוש ברוך אמר למלאך גבריאל, תיקח גחל ותזרוק את זה על ירושלים. עכשיו, כל זה פעולה שבעצם לחורבן ירושלים. מה עשה המלאך גבריאל? ויאמר האיש הלבוש בדים, זה המלאך גבריאל, אל הקרוב, טול גחל ותן לי. ואז הכרוב אמר, המלאך גבריאל הוא מלאך מאוד חשוב בשמיים. הוא שמע בקול, הוא הביא לו גחל, במקום שהמלאך גבריאל ייקח את זה לבד, הכרוב נתן לו. הגמרא אומרת, למה הוא עשה את זה? מה הסיבה שהוא עשה את זה? לקרר את הגחל. ואז נדחתה הגזרה של חורבן ירושלים. עכשיו, למה הוא עשה את זה, המלאך גבריאל? כמובן. והוא נענש על זה שהוא עשה את זה, הוא עבר עלה, לא היית צריך לעשות את זה. ושם בראשונים דנים, איפה הוא נענש, המלאך גבריאל נענש על זה. אחד האנשים שבין היתר הוציא אותו מחוץ לפרגוד, כמדומה אני לא זוכר, 18 או 20 יום, אבל זה הסדר גודל. 18 יום הוציאו אותו מאחורי הפרגוד, הוא לא יכול לבוא לכיסא הכבוד.
עכשיו, הוא משמש, זו תפקיד שם, אז צריך להכניס מישהו אחר במקומו. הכניסו את השר של פרס, כל זה הגמרא משפרת. קראו לו דוביאל, הכניסו אותו לשם, והגמרא אומרת, כמה צרות סבלנו ממלכות פרס, בגלל הימים האלה שהשר של פרס היה שם, בדבר הזה. אבל בפשט הסיפור, הוא טעה בדבר הזה. שהוא לא עשה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא טעה בדבר הזה, הוא נענש. ויש עוד כמה, יש עוד כמה וכמה סיפורים על הדבר הזה. עכשיו, איך יכול להיות שמלאך טועה? מכיוון שגם במדרגת המלאכים יש בחינת אביות העולם. אביות זה הסתרה, מה הרצון המדויק של הקדוש ברוך הוא. בוודאי שמלאך אין לו שום כוונה לכוון נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, אין לו יצרה כזה. הוא לא עושה... מבחינת זוהמת העולם, אכלתי ואוכל, יש יצרה שמתנגד לרצון הקדוש ברוך הוא. אבל מבחינת אביות העולם אין את היצרה הזה. זה רק בירורים בדעת. מה העבודה של הצדיקים בעולם? זה לזכך את הבחינה של זוהמת העולם, בנקודה הפרטית שלהם. ואז יש צדיקים מאוד גדולים, שכל עניינם זה באמת מה שנשאר להם לברר, זה אביות העולם. ובזה יש דמיון בין מדרגת הצדיק למדרגה של המלאך, למציאות של המלאך. זה מה שרבנו אומר בתורה עין, שהיצר הרע של צדיקים, זה אומר, זה בחינת מלאך קדוש להמתיק את הגבורות העליונות. מה זה, למה רבנו קורא ליצר הרע של צדיקים מלאך קדוש? מה שייכות להגיד, לקרוא ליצר המלאך קדוש? אלא, רבנו רמז לנו את כל העניין הזה, בתוך הדיבור הזה, הוא אמר, מה ש... היצר הרע של צדיקים, של מלאכים, זה לא יצר רע כמו שאנחנו מכירים, זה הסתרה מצד אביות העולם, זה הסתרה, זה בעצם ההסתרה שנשארה אצל צדיקים גדולים. כי בוודאי, רבנו שם אומר על דוד, אומר שדוד המלך, איך הוא טעה? אז הוא אומר, חלילה לחשוב שזה בא מזוהמת העולם. דוד המלך היה נקי לגמרי מזוהמת העולם, כי הוא מעיד, בי חלל בקרבי, זה כמה מזוהמת העולם. טעות שלו נבע, שהוא לא המתיק את הגבורות העליונות בשורשם, שזה בחינת המלאך הקדוש, היצר של מלאך קדוש. אז זה, כשאנחנו באנו לעולם, בעצם באנו לתקן את שתי ההסתרות האלה. את הבחינה של זוהמת העולם, בחינה של אביות העולם. בוודאי זה שתי סדרים של עבודה. פעם משמיים, פעם מוליכים אותנו בבחינה הזאת, פעם מוליכים אותנו בבחינה הזאת. וכמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו לא יודעים מה התיקון שלנו. אנחנו לא יודעים איך להניג אותנו. לכן משמיים מעוררים לפעמים אצל האדם תיקון של הזוהמה, לפעמים את התיקון הזה, לפעמים... זה, כל הבחינות מה שמתעורר זה מכאן או מכאן. מה הלכה למעשה, מהי עבודתנו בדבר הזה? בבחינת תיקון זוהמת העולם, כמובן קודם כל שיש פשט של המעשה. סור מרע ועשה טוב בפשטות. אנחנו עושים הכל כדי להתרחק הלכה למעשה מהבחינה של העבירה, של התאווה, של המידות. אנחנו עושים את כל מה שביכולתנו. אבל, כמו שאמרנו קודם, שבבחינת הבירור הזה, לכל אדם, לפי תיקונו ולפי שורש נשמתו, יש שטחים, אזורים, מצויות, שהיצר הרע יותר חזק ממנו. וזה חלק בעצם ממהלך תיקון זוהמת העולם. שלכל אדם יש זה. אם יש לנו יצר רע יותר חזק מאיתנו, אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אתה אומר שלכתחילה, יש מקומות שאתה תגיע לשם, זה יצר רע יותר חזק. טוב, אז אני לא אגיע. כפייה דתית, יביא אותך לשם. אין כזה דבר לא להגיע. בורא עולם כבר ידאג שאתה תגיע לשם. כי למה? כי יש עבודה. כי גם במקומות האלה יש עבודה. אבל השאלה, מהי העבודה? מה העבודה? העבודה שם זה לא להתייאש מהרחמים של הקדוש ברוך הוא, ולהגיע לצעקת הלב. מהי צעקת הלב? צעקת הלב זה, אבא, אני לא יכול פה, אבל אתה כן יכול. ואז היצרה אומר, בסדר, בבדל שהקדוש ברוך הוא יכול, אבל למי הוא התייחס? לאחד כמוך? לבטל אותו. לא, כן, הוא התייחס אליי. למה הוא התייחס אליך? כי אני הבן שלו. אז יש בחינה, דווקא בעומק הבירור של הזוהמה, שהעומק של הבירור הזה, זה באותם מקומות שהיצרה יותר חזק מאיתנו. אז מה שם העבודה? כשהאדם לא נמצא במקומות האלה, יש לו עבודה, יש לו מלחמה, אבל הוא יכול להתגבר. הוא עושה מסירות נפש, הוא יכול להתגבר. איך נקרא האדם במקומות האלה, שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, והוא יכול להתגבר על היצרה? איך הוא נקרא? עובד השם.
זה נקרא עבודת השם. קשה לו לקום לנץ, אבל הוא קם. לפעמים קשה לו בלימוד, אבל הוא מתגבר, כי הוא יכול, זה המקום שהוא יכול. אז באותם מקומות שאדם יכול, הוא נקרא עבד השם. לכן, או עובד השם. זאת אומרת שגם המילה עובד, השורש שלה זה עבד. אם כבנים, אם כעבדים. אז איפה שאנחנו יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, שם זה נקרא בחינת עבודת עבד. אבל כשאדם מגיע לבחינות, שהוא לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, והיצר הרע יותר חזק ממנו, עכשיו, להגיד שהוא עובד השם בבחינות האלה, אי אפשר להגיד, למה? כי הוא לא יכול. זה, אי אפשר להגיד לפועל, אתה רואה את הסלע הזה, זה לא סלע, זה לא מהסלעים הכי גדולים שיש פה, אבל המשקל שלו 2.5 טון. יש יותר גדולים, אבל אני לא נתן לך את הסלע הכי גדול. חשוב מאוד שתשמור על השלמות שלו, ששום דבר לא ייפגע בו, ותעביר את זה מרחק של 100 מטר. זה העבודה שלך. זה היום, אתה עובד שכיר אצלנו בחברה, זה העבודה שלך היום. בוא נשאל, יש מציאות שהוא יהיה עובד? בבחינה הזאת, תגיד לי, להעביר אבנים של 20 קילו, אני יכול להיות עובד שם. אבל להעביר עבד, אבן של 2.5 טון, אתה דורש ממני להיות עובד בדבר הזה, זה לא הגיוני. אז באותו מקומות, ה2.5 טון, זה אותם מקומות שזה יותר חזק מאיתנו, ואנחנו לא יכולים לעבוד את הקדוש ברוך הוא במקום הזה. פתאום היצר הרע מתגבר על האדם, או הוא מרגיש והוא רוצה לעשות משהו טוב, הוא לא יכול בשום פנים באופן, הוא מרגיש את הגודל המיניות, אז מה העבודה שלנו שם? להיות עובד השם אנחנו לא יכולים להיות, כי זה מעל כוחותינו. אנחנו לא יכולים להרים אבן של 2.5 טון. אז מה נעשה? שם האדם עולה לבחינת בן. מה זה בחינת בן? אבא, אני לא יכול. אבל אתה אבא שלי, אז אתה תעזור לי. ולהיות חזק מאוד בנקודה של בחינת בן. זה, לכן, וזה באמת בחינה של הופכית. בן זה יותר גבוה מעבד. זאת אומרת שדווקא כשהמציאות יותר נמוכה, שם יש יותר אפשרות לעלות לבחינת בן. וזה נקודת האמת. לכן העבודה בתיקון הזוהמה של העולם זה מצד אחד מסירות נפש של סור מרע ועשה טוב. באותן בחינות שאנחנו לא יכולים לעשות את המסירות נפש, כי זה אבן יותר מדי כבדה, אבנים שזה בלב, זה לב אבן. אז זה יותר חזק מאיתנו, שם צריך ללמוד איך להיות בן. והיצר הרע, היסוד של העבודה שלו אומר, אם אתה לא עובד, אתה לאו כלום. אתה לא שווה כלום. הנה, אתה לא עובד את הקדוש ברוך הוא. מה אתה בא עכשיו ליצור את הקדוש ברוך הוא שיציל אותך? למה? לך תעבוד. באמת, הוא לא מגלה לנו שאי אפשר לעבוד שם. זאת אומרת, זה יותר מאיתנו. אבל הצדיק כן מלמד אותנו את הנקודה הזאת. הצדיק מלמד אותנו לא ליפול בדעתנו ולא להתייאש, גם שאנחנו נופלים וגם שאנחנו זורקים אותנו, לפעמים זה, מה זה נפילה? לפעמים מרימים אותנו ואלף מטר מנפצים אותנו. גם שם ללמוד לקום מהמקום הזה. לקום, מה זה לקום? מי יכול לקום במקומות האלה? בדעת ובנפש אנחנו יכולים לקום. והקימה זה לבחינת בן. לבוא לקדוש ברוך הוא, אבא, זה יותר חזק ממני. זה פה, אני יודע שאתה הבאת אותי למקום הזה, אני אעשה את כל מה שביכולתי, אבל אתה יודע שזה לא תנאים מוגנים פה של המלחמה. זה לא, והיום בדור שלנו נגיד שזה לא ככה. זה שטות להגיד שזה לא ככה. הכוונה, שוב פעם, בזמנים מסוימים, במצבים מסוימים, לא כל השבוע, לא 24/7. בתוך ה-24/7 אנחנו נתקלים גם במקומות האלה, גם במצבים האלה, ואז לדעת את הסוד של הבן. הסוד של הבן, אבא, תרחם עליי, תעזור לי, אני לא רוצה להיות שם. למה אני לא רוצה להיות שם? כי אני רוצה להיות איתך. אתה טוב האמיתי. אני מרגיש שזה, יש לי התנוצצויות, אני קצת מתנוצץ בדעתי, מה זה להיות איתך? מי רוצה את השטויות של העולם הזה? מי רוצה זה, לא לשמור את העיניים, או לחשוב כל מיני הצלחות של העולם הזה? מי צריך את זה בכלל? כשאני איתך, אני בגן עדן. בגן עדן אני צריך את זה, אז למה אני רוצה את זה? כי גרשת אותי מגן עדן. הוצאת אותי, אמרת לי, לך תעשה סיבוב ברחוב, תבדוק מה קורה שם, תחזור, ספר לי מה קרה שם. אז לחזור, לספר לו. אבא, אתה יודע מה הולך, אתה יודע איזה יצרה, זה יותר חזק מאיתנו פי אלף אלפים. מי יכול לעמוד במלחמות האלה? תרחם עלינו, את האבא שלנו. אז מעוררים רחמי אב. ככל שאדם יודע את זה, באמת מתעוררים רחמי אב.
זה מה שדוד המלך הוא בחינת הבן. כי עבודת משיח בן דוד זה בחינת הבן. בחינת משיח בן יוסף זה עבודת העובד, העבד, ובחינת משיח בן דוד זה בחינת הבן. אז לכן בסוף ימיו הוא אמר את הפסוק הידוע, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. מה זה ניפלנה ביד השם? אם כשאדם נופל, הוא נופל לידיים של הקדוש ברוך הוא? לכאורה, לאיפה הוא נופל? אדם חלילה, חס ושלום, נפל לעבירה. למי הוא נפל? מה? לא, כן, אבל בפשטות, אני אומר, בפשט של הדברים. אדם אומר, אם אדם השם נפל לאיזה מקום לא טוב, בפשטות לאן הוא נפל? היצר הרע ואמר לו, נפלת על הידיים שלי. הצדיק האמת, שזה בחינת מלך המשיח, מגלה לנו, תדע לך, לא נפלת לידיים של הסתרחה. אף אחד בדור שלנו לא נפל לידיים של הסתרחה. אין יהודי אחד בדור שלנו שנפל לסתרחה. חוץ מזה, כמה שלא מבורר אצלנו, אולי לא יודע בדיוק מה התיקון שלהם, אבל נשאיר, רובה דרובה של עם ישראל. נדבר על רובה דרובה של עם ישראל. כל השיגונות, כל התאוות, הכל. מי שנפל לידיים של הסתרחה, לא. אם אדם זוכה להתקרב, הצדיק, זוכים שמשמיים פותחים לו את העיניים לראות את הדעת של הצדיק, נפלת לידיים של הקדוש ברוך הוא, אתה בידיים שלו. זה מה שרבין, דוד המלך אומר, ניפלנה ביד השם. ואם אדם משיג שהנפילות שלו זה לידיים של הקדוש ברוך הוא, מה קורה? רבים רחמם. כי רבים, אז מתגלה רבים רחמיו. מה זה הרבים רחמיו? אז מתגלה שאתה בן. אז מתגלה הקשר בין הקדוש ברוך הוא לבינינו, אבא ובן. כשעובדים אותו, הוא מלך ואנחנו עבדים. כשאנחנו זוכים אל הדעת את ההתחזקות הזאת, אז מתגלה קשר מהותי חדש, אבא ובן. לכן אמר דוד המלך, כרבים רחמיו. זה בעצם הנקודה של העבודה מבחינת התיקון הזוהמה של העולם. למה בדור שלנו זה כל כך מתעצם ומתגבר? כי זה לפני ביטולו. לפני הביטול, זה כמו שנר, ידוע שנר, לפני שהוא נחבא, השלבת פתאום קופצת. זה הסיטרא אחא שקופצת עכשיו. אבל צריך להאמין ולדעת שזה סתם צעקות שלו. לא, אולי לא סתם, אולי להגיד סתם זה לא, זה כי עדיין מכאיב מאוד ומבלבל מאוד ולא עושה מסירות נפש. לתת לנו קצת יותר מדי, אנחנו רוצים להגיד לו, תצא כבר לפנסיה, די, תעזוב אותנו. קצת תירגע, היום הוא לא מוותר לאף אחד. הוא לא מוותר על הנקודה הזאת. אבל בכוח הצדיקים האמיתיים, זה מתחיל כמובן כל הצדיקים שעסקו בתיקון הדורות שלנו, אז משה רבנו, רבי שמעון וארי ורבנו ובעל שם טוב, כל הצדיקים, הם מגלים לנו דעת אחרת לגמרי. זה דעת אחרת לגמרי, שמתגלה בדורות שלנו דעת כזאת היא, שגם אם חס ושלום, אנחנו לא מבטלים את העבודה, לא מפקרים, עושים את כל ההשתדלות, לעשות כל הגדרים, להיות בתוך התורה, להיות בתוך הקדושה. אבל באותם מקומות שבא היצרה ונתן לנו איזה, איך קוראים לזה, בלוחמה, נוקאוט, העיף אותנו לאן שהעיף אותנו, אז אנחנו לא מתפעלים. קמים על הרגליים, ממשיכים הלאה, ואז מיד מתחברים עם הקדוש ברוך הוא בבחינת בן. וזה בעצם הבירור של הדור שלנו. כי אם, ככל שיתברר לנו, הבחינת בן, אין באמת התרחקות מהקדוש ברוך הוא. באמת אין התרחקות. באמת אין התרחקות. רק מה יש כן? פירוד. לא, אין פירוד. לא באמת אין פירוד. מה נדמה שיש פירוד? אנחנו מבררים, זה מה שרבנו אמר, בירור המדמה, זה נדמה שיש פירוד. אז שבוע שעבר, עשיתי עם איזה יהודי, המציאות שלו מקשה על כמה מגדולי ישראל. כי כתוב אצל הצדיקים הגדולים שיש 50 שערי תומה. המציאות שלו מקשה על הטענה הזאת. כי זה נראה שהוא לא היה ב-50 אלף. פעם הכרתי מישהו ב-50 אלף. הוא זה נראה בא מ-500 אלף. זאת אומרת, אין שיגון בעולם הזה שהוא לא היה שם. בתור, בוא נגיד, גורם מרכזי, דמות מרכזית, בכל השיגונות שיכול להיות. עשבתי את השבוע שעבר, ברוך השם, התעורר וכן הלאה. אז מה שאני התפלאתי בשיחה איתו, הייתי שיא התמימות של העולם. יהודית תמים, דיברתי עם נשמה יהודית שלא מבינה בכלל כלום מהרע של העולם. זה, ברגע שהוא זכה לברר את זה, הוא דיבר איתי על איזה ניסיון של קרוב משפחה שלו,
אני ראיתי שהוא כבר קשה לו להבין בכלל מה, וזה לא הרבה זמן. אבל הוא כבר לא הבין, הוא אומר, איך הוא הגיע לשם? הוא אומר, אבל אני זוכר שאני, מה שעברתי, אז הוא לימד עליו זכות מהנקודה הזאת. אבל הוא באמת דיבר מנקיות של נער שלא יצא ממאה שערים בחיים שלו, לא ראה שום דבר בחיים שלו, כזאת ניקיות הייתה לו. אז הסתכלתי, אחר כך חזרתי על זה, איך זה יכול להיות? אני יודע מאיפה הוא בא, אנחנו מכירים קצת, אז אני יודע טוב את הרקע, איך זה נקרא היום, איך שכותבים על החיים, איך קוראים לזה? ביוגרפיה. מה? ביוגרפיה, כן. אז אני קצת מכיר את הביוגרפיה שלו. איך זה יכול להיות שיש לו כזה ביוגרפיה וכזה תמימות? זה הנקודה שכל הירידה והרע, כמו שהרמח"ל כותב באדיר למרום, שלעתיד לבוא יתברר שהרע הוא רק רע לכאורה היה. זה אומר, באמת זה לא היה. זה רק איזה סוג של לקרב אותנו, דרכים לקרב אותנו לקדוש ברוך הוא, בבחינה חדשה לגמרי, ממה שנראה רע. אבל היום אנחנו לא, עדיין לא אוחזים בזה. לפעמים זוכים התנוצצות, אבל לפרקים. אבל על כל פנים, הלכה למעשה, זה יסוד מאוד גדול בחיפוש השני למלכות, את הבת מלך, הנקודה הזאת זה שהלכה למעשה אנחנו לא רוצים להיות ברע, אנחנו עושים את הכל כדי לצאת מהרע, להתרחק מהרע, אנחנו רוצים להיות בטוב. בדרך אגב, למה אנחנו רוצים להיות בטוב? הסיבה היא פשוטה, זה המקום האמיתי שלנו. הטוב זה גן עדן, הטוב זה קרבת השם, זה תורה, זה קדושה, זה טהרה, זה מידות טובות, זה מחשבות טובות, רצונות טובים. זה המקום האמיתי שלנו. המקום האמיתי שלנו זה לא לרצות להרביץ למישהו. והרבה פעמים זה בן אדם רוצה להרביץ למישהו שהוא בעצם אוהב אותו. ואתה, לפעמים זה שם זה עוד יותר מתעורר. מה הוא רוצה ללכת להרביץ למישהו שהוא אוהב אותו, כועסים והקפדות ותאוות. זה לא המקום שלנו, זה באמת לא המקום האמיתי שלנו. אז כל מה שביכולתנו לעשות, להיות בטוב, ודאי שאנחנו צריכים לעשות. ולא ליפול בדעתנו, לא להתפעל מכל מיני מסעות שפתאום בא איזה חללית, כופים עלינו להיכנס לחללית הזאת, לא שמנו לב מה היה בדרך, אנחנו רוצים את השם בגלקסיה אחרת פתאום. לכן גילו עכשיו ארבע גלקסיות, לגלות לנו כמה מקורות, כמה טיולים אדם יכול לעשות בעולם הזה, בחיים שלו. אנחנו מטיילים בכל מיני גלקסיות, אנחנו מטיילים. אז לדעת, לא להתפעל מזה. כי ברגע שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני בן שלך, תעזור לי, באותו רגע מתגלה שהוא באמת בן שלו. זה אפילו יכול להיות במקומות, אפילו... אם האדם באמת עושה את העבודה האמיתית, במקומות שנראים לכאורה הכי שיגוניים בעולם, שם הכל יתהפך. כמו שסיפרנו, אתמול פגשתי איזה יהודי, חלק גם מכירים אותו, מי שהיה בשיעורים בתל אביב, אתה מכיר אותו, זה היה בדיוק לפני שנה, חשבון לפני שנה. אחרי שיעור, אז הוא דיבר עם חבר שלו. עכשיו אני פשוט שמעתי לפי תומי, הוא מספר לו, אומר לו, אתה יודע איזה נס היה לי בשנה רבה? הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אתה זוכר, הייתה מסיבה מאוד גדולה בנמל בתל אביב. היה שם איזה, אחר כך הבנתי שלמעלה מ-1500 איש היו שם. ואני לא יודע אם אתם מכירים את המסיבות, אתם לא הדור של המסיבות, אתם דור יותר בעילוי. עכשיו יש, הם הסבירו לי, שיש כוונות וייחודים במסיבות. יש כוונות שעולים, זה נקרא כוונות העשבים, עולים לעולם היצירה. כוונות הפטריות לעולם היצירה, הבריאה. יש גם לעולם הזה, עולים גם לעולם האצילות. אז היה שם במסיבה הזאת... זה עולם המתים. בסוף זה יורד לעולם המתים, מהאצילות למתים. היינו במקומות האצילים, והגיעים, זה מה שהם לא מתים. כן, אנחנו יודעים. אבל הסיפור, לא, קצת אמרנו זה מבדיחותה. אבל הסיפור היה, הוא היה שם, בארבע בבוקר, הבחור, הוא ככה מספר לחבר שלו, אתה יודע איזה נס היה לי בארבע בבוקר? פתאום הסתכלתי על השעון, ואני רואה שארבע בבוקר, נבהלתי. למה? כי בחמש מתחילה התפילה של זה, של הושענא רבה. והוא אומר, וזו תפילה כל כך חשובה, נבהלתי שאולי אני אפסיד את תחילת התפילה. אתה במסיבה, אתה במסיבה של 1500 אנשים, על מה אתה מפחד? על שתפסיד את התחלת התפילה. לא את התפילה עצמה, את ההתחלה. באותו רגע אמרתי, הלוואי שיהיה לי כאלה פחדים, שאני מפחד להפסיד את התחלת התפילה של הושענא רבה.
אז הוא אומר לו, מיד שראיתי, אז אמרתי, זה לא עוד חבר, סך הכל הם היו שלושה, הוא אומר, מיד עזבנו במהירות, שאלו אותם, לאן אתם רוצים? אז הם אמרו להם, ככה, בעלה, הכוונה מלחץ, שאנחנו חייבים לרוץ, שלא נפסיד את התפילה. למה? שעה, מה? שעה זה לא מספיק. רק שהמסיבה הייתה בצפון תל אביב, והתפילה היא בדרום תל אביב, אז הם צריכים לעשות את כל תל אביב. בדרך הם רצו, ככה הלכו במהירות להגיע, אז הוא אומר לו, תדעי איזה סייעתא דשמיא הייתה לנו? אמרתי לחברים, איך נגיע ממסיבה ישר לתפילה? אז צריך חייבים לטבול. נכנסנו לים, טבלנו, הגענו לטבילה, אומר לו, איזה אור היה לנו, הגענו אחרי טבילה למסיבה. אמר לו, איך היה הטבילה? אמר לו, זה תפילה, כל ההקפות, איזה התעוררות הלב הייתה לנו. הוא עושה, פה לא עושה, עכשיו הוא כבר הגיע לשבח התפילה, מה היה בתפילה. חשבתי על הסיפור הזה, זה, אם מתבוננים בזה, זה סיפור של הדור שלנו, למעשה. כל הסיפור הזה, זה כמו משל. כמו זה, אדם היה, כל אחד היה באיזה שיגעון אחר. לא משנה מה זה. זה רק מלבוש. אחד רצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות מיליונר במנהטן, אחד רצה לארגן בית יהודי בתאילנד. כל אחד היה לו שיגעונות בעולם שלו, במחשבה שלו. ונעשה כל, גם כל המחשבה, כל הכוונה הייתה באמת להגיע לשם. מה קרה? באמצע הדרך, אפילו לפעמים אדם לא שם לב, עשו לאדם סיבוב, שינו לו בשנייה אחת את כל המהות של החיים שלו, וזה כבר לא שמים לב לזה, איך שזה קורה, פתאום האדם מוצא את זה, הוא נחל בכיוון אחר. לפעמים אדם מתעורר, הוא אומר, רגע, איך הגעתי לפה בכלל? מה אני עושה פה בכלל? אדם סיפר לי, זה בחור ישיבה, וכמה שנים, אומר, שבעה, שמונה חודשים, אחרי שהגעתי לישיבה, בוקר אחד אני בא, אני אסתכל בראי, אני אומר, רגע, מאיפה הזקן והפעות והכיפה? איך הגעתי לפה בכלל? זה הרחמים האינסופיים, זה רחמי אב, זה לא רחמי מלך. מלך, יש כללים, פה אין כללים. פה יש גילוי של אהבת אב לבן. וזה המהות של הדור שלנו, הנקודה הזאת. לכן, כשעובר עלינו בירור הזוהמה, אנחנו צריכים דווקא שם להתחבר לדעת, להתחבר בבחינת בן עם אבא. לא להתבלבל מהנקודה הזאת. ומתי שאדם, אם היצר מאוד מרגיז את הבן אדם, תגיד לו, לא יעזור לך. אבא שלי לא יעזור אותי. אתה רשע, אני אלשין עליך, אני אלך לספר לו מה אתה עושה. ואין פה, להגיד לו, הוא חושב שאנחנו חוששים מלשון הרע. להגיד בפורש, הלכה מפורשת, אין בעיה של לשון הרע, לדבר עליו את כל הדברים לפני הקדוש ברוך הוא. ללך לספר לו, הוא מתעלל בי, תראה מה עושה לי. מהבוקר עד הערב, הוא זורק עליי חיצים ואבנים, ומעליב אותי, ומשפיל אותי, ואומר לי שאני עבד, שאני בעצם רק כולי תאוות. אבא, אתה זה... זה בעצם, זה היה הנקודה של הגאולה. כשאדם מבין את הנקודה הזאת, זה היה הנקודה שנזכר לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.